אוקיי, תראו, עכשיו אני אראה לכם משהו שאסור לראות מגיל 9. צפו בנוח. מישהו שם לב? אוי, פסלה קם, אוי. אוקיי, זה ספר. ארגון, שכתב כריסטופר פאוליני. בספר ארגון מסופר בלב היער, על רכס השדרה, מצא ארגון את האבן הכחולה, שבעצם ארגון זה הדרקון שמופיע לכם כאן. בתוכה בקעה דרקונית זעירה, וגורלו נקשר מגורלה. עד מהרה מגלה הנער העני כי הוא נצר למורשת עתיקה, איומים מורשתם של רוכבי דרקונים. הוא נשאב אל תוך עולם חדש, הפכפך ומלא עוצמה, אל תוככי קיסרות אלג'יריה, שבה שולט לבוטקינס הרשע על גבה של ספרדיה. אוקיי, בספר מסופר על